בעזרת השם נמשיך את המעשה משיבת הקפצנים על הבן והבת שהלכו לאיבוד ביער, ונזכיר בקצרה את מה שדיברנו ונמשיך בסיפור. הבן מספר שהיה שבן ובת קטנים נאבדו ביער, הם לא היו אחים והם, ולא היה להם מה לאכול. מתוך כך שהם לא היה להם מה לאכול, הם צעקו בחו לקדוש ברוך הוא, בחו לשם, ואז היה בא קפצן עם סכים שנושא בהם לחם ונתן להם לאכול. וכך זה חוזר 7 פעמים, 7 קפצנים באים ונותנים להם כל פעם קפצן אחר, נותן להם לחם לאכול ומברך אותם, אני מברך אתכם, מברך אתכם שתהיו זקנים כמוני, היה נותן להם לחם ולאכול והולך. והיו רוצים הילדים הקטנים שהקפצן ייקח אותם, והיה אומר להם הקפצן, את זה איני רוצה שתלכו עמי, היה משאיר אותם ביער. כך זה חוזר 7 פעמים, וזה נקרא תקופת היער. לאחר שהיו 7 קפצנים ונתנו להם את הלחם, אז הבנו מספר שהם מצאו דרך ויצאו מהיער והלכו למקום יישוב, הבן והבת, ואז הם החליטו ביניהם, הם הסכימו ביניהם שהם יהיו קפצנים. מה הכוונה קפצנים? שזה הדרך החיים. הם היו מחזרים על הפתחים. הוטב ביניהם הדבר הזה, והתחילו להיות הם בעצמם קפצנים, והצטרפו לחבורה של קפצנים, והיו יושבים איתם, וקיבלו על עצמם את כל מנהגי הקפצנים, הבן והבת. וכך עברו שנים, והם גדלו בינתיים, הבן והבת, עד שפעם אחת עלה בדעתם של הקפצנים, שהבן והבת שהלכו, הבן והבת שכבר הם גדולים, שיחתנו אותם. הם מכיוון שהם לא היו אח ואחות, הם היו זרים זה לזה, אז הם כל החיים ביחד, אז הגיע הזמן לחתן אותם. ואז החליטו שכולם היו מרוצים מההחלטה הזאת ושמחים בהחלטה הזאת, ואז עשו את החתונה. ומה הייתה החתונה? אמרו, איך נעשה את החתונה? יש יום הולדת למלך, וניקח משם אוכל ומזון מהבשר ולחם מהיום הולדת של המלך ונעשה חתונה. ואיפה תהיה החתונה? אז עשו בור שמכיל 100 איש, רבנו אומר, עשו בור שמכיל 100 איש, ובתוך הבור הזה עשו שם את החתונה של הבן והבן. ובשעה שהיו בתוך הבור וכיסו את הבור בקנים אפר וזבל. ועשו את החופה בתוך הבור הזה, ואז היו שמחים מאוד מאוד בחתונה, בחופה, בזמן החופה היו שמחים מאוד מאוד, והבן והבת נזכרו בחסדים שעשה איתם הקדוש ברוך הוא עוד שביותם ביער. ואז הם נזכרו בתקופת היער, אז הבן אומר, והיו מתוך השמחה נזכרו בקפצן הראשון, שהוא היה הקפצן העיוור, הקפצן הראשון שנתן להם לחם ביותם ביער, והיו מתגעגעים אליו מאוד, והיו אומרים, איך יבוא לכאן, איך נזכה לראות את הקפצן העיוור שנתן לנו לחם ביותנו, באותו זמן שהיינו ביער. ובתוך שהיו מתגעגעים, הנה הוא בא. ובא לחתונה שלהם ואמר, הנה באתי על החתונה שלכם, ועכשיו אני נותן לכם מתנה. כשהייתם ביער, ברכתי אתכם בברכה. ברכתי אתכם שתהיו זקנים כמוני. עכשיו אני לא מברך אתכם, אלא אני נותן לכם את זה במתנה גמורה, שתהיו זקנים כמוני. בזמן היער הוא רק ברך אותם בזה, עכשיו הוא נותן להם את זה במתנה גמורה, שתהיו זקנים כמוני. ואתם חושבים שאני עיוור, אבל אין אני עיוור כלל. עכשיו הוא מגלה להם סוד, כל העולם כולו חושב שאני עיוור, אבל אני בכלל לא עיוור. ולמה חושבים שאני עיוור? למה כולם חושבים שאני עיוור? כי כל זמן העולם כולו אינו עולה אצלי אפילו כרגע אחד, כערף עין. ואין לי שום הסתכלות כלל על העולם. מאחר שכל זמן העולם אינו עולה אצלי כערף עין, על כן אין שייך אצלי הסתכלות וראייה בזה העולם כלל. ואני זקן מאוד, ואני תינוק, ולא התחלתי לחיות כלל. ואף על פי כן אני זקן מאוד. ולא בעצמי אני אומר זאת, רק שיש לי הסכמה על זה מהנשר הגדול. עכשיו אנחנו קצת נתבונן, זה התחלת הסיפור של שיבת הקפצנים. ואנחנו יודעים שהסיפורים של רבנו זה הכל משלים, רמזים וסודות, שרבנו בחוכמה מופלאה מאוד הלביש את זה בתוך סיפור. אבל כל הסיפור זה למעשה, זה תורות ויסודות מאוד מאוד עמוקים בהנהגת העולם, בכלליות ובפרטיות.
אז קצת נחזור עד עד החתונה. מה זה הזמנים האלה? יש המצבים, יש שלושה מתוך, בתחילת הסיפור רבנו מספר על הבן והבת שיש שלושה מצבים, שלושה זמנים שבהם הם נמצאים. זמן אחד הם קטנים ביער, הלכו לאיבוד ביער, הבן והבת, ואז באו הקפסנים ונתנו להם לחם. זה זמן ראשון. לאחר מכן זה התקופה שהם היו בעצמם קפצנים. הם הצטרפו לחבורה של קפצנים, והותב ביניהם הדבר, והיו מחזרים על הפתחים. וככה הם היו חיים, כדרך הקפצנים. זה התקופה השנייה בחיים שלהם, והתקופה השלישית בחיים שלהם, זה עכשיו זה זמן החתונה. עכשיו שהם מתחתנים. השלושה הזמנים האלה, הקטנים ביער, שהם קפצנים, ובזמן החתונה, אז הבנו מרמז פה רמז מאוד גדול, שכמעט כל תורת הסוד מרמזת על העניין הזה, זה שלושה זמנים בחיים של האדם. וזה יסוד מאוד גדול, שכמעט כל כתבי רבנו הארי, זה מופיע היסוד הזה, שכל אדם יש לו את השלושה תקופות האלה. זה נקרא, בלשון הקבלה, בחסידות זה נקרא, התקופה הראשונה נקרא זמן העיבור, לאחר מכן זמן היניקה, ואחר כך זמן הגדלות. עכשיו אנחנו קצת נתרגם את זה הלכה למעשה, מה זה אומר השלושה מצבים האלה, שלושה הזמנים האלה. זה גדלות, זה העיבור, זה כנגד זה, בספר עץ חיים, רבנו הארי מסביר, שכך גם זה במציאות האדם, גם במציאות האדם, בגדילת האדם, יש לו את השלושה זמנים האלה, עיבור, יניקה וגדלות, אבל מבחינה רוחנית ומבחינת הנפש שלנו, אנחנו כל הזמן עוברים את המצבים האלה. כל הזמן אנחנו עוברים בחיים את השלושה מצבים האלה. זמן היער, הזמן שהבן והבת קטנים ביער, זה נקרא שהאדם הוא בקטנות מוחין. עדיין אין לו דעת גדולה. עדיין הוא יודע, יכול להיות שהוא יודע בכלליות שיש את הקדוש ברוך הוא, אבל הוא עוד לא מחובר עם הקדוש ברוך הוא. עדיין אין לו השווה אל הלב של אהבת השם, של יראת השם. עדיין אין לו דעת תורה. וזה נקרא הזמן של הקטנות או זמן העיבור שאנחנו ביער. ודיברנו על זה שיער זה מרמז על דינים. כי כשאדם בקטנות, אז שורים על האדם דינים. כל מה שאנחנו, בדרך כלל, רובנו עכשיו, כולנו כל הזמן בתוך היער. כל הזמן אנחנו בעיבור, כי זו תקופה כזאת שעובר עלינו הרבה זמנים של קטנות. ואז היצר הרע הוא מבלבל אותנו מאוד. כל הקשיים, האיסורים מצד אחד, או ניסיונות קשים עם היצר רע בכל מיני בחינות, או מידות לא טובות, או תאוות העולם הזה. כשאדם נמצא בתוך היער, זאת אומרת הוא בהנהגה הזאת, אז זה הזמן שהיצר רע מאוד מאוד מטריד את האדם. זה כל המלחמות כנגד היצר רע, זה בעיקר כשאדם בתקופה הזאת. ואחר כך, ובזמן הזה, האדם לא יודע איך להסתדר לבד. האדם לא יודע איך להוציא את עצמו, בכוחות עצמו, מהמציאות הזאת. לכן אנחנו רואים כשהילד הוא קטן, שהוא תינוק, אז הוא חייב שיעזרו לו, הוא חייב שיחיו אותו, שיתנו לו לאכול, שיטפלו בו, שידאגו לו, כי אחרת הוא לא יודע להסתדר לבד. כנגד זה יש ברוחניות מצב, יכול להיות שבעולם הזה אנחנו כבר יודעים להסתדר, כי כמו שיש את המצבים האלה בגיל הביולוגי של האדם, ככה יש גם ברוחניות. המצבים האלה גם עוברים עלינו ברוחניות. אז יכול להיות שאדם הוא בן 30, 40, 50, אבל באמת מצד הדעת, מצד המדרגה הרוחנית שלו, הוא נקרא קטן ביער. הוא כנגד הזמן שהוא קטן ביער. ואז האדם צריך עזרה שיעזרו לו להסתדר בתוך המציאות הזאת. מדוע? כי היצר רע כל רגע מבלבל אותו לכיוון אחר. והעזרה זה השבעה קפצנים שבאים ונותנים לו לחם, נותנים להם לחם לאכול. אז הרבנו מרמז שהשבעה קפצנים זה נקרא שבעת הרועים. זה צדיקים שהם צדיקים יחידי הדורות, שהתיקון והתפקיד שלהם בעולם הזה זה לעזור לנו, לעזור לעם ישראל להתקרב לקדוש ברוך הוא. ובפרט אנחנו כל הזמן צריכים מהם עזרה, ובפרט בזמן שאנחנו בזמנים של קטנות. בזמן שאנחנו קטנים ביער, אנחנו חייבים שהם יבואו ויעזרו לנו, הם נותנים לנו לחם, ולחם זה דעת, לחם זה הבנה, זה עצות, זה התחזקות, איך לעבור בשלום את תקופת היער. כי את תקופת היער תמיד צריך לעבור את זה בשלום, כי עצר היה יכול חס ושלום מאוד להפיל אותנו, מאוד להביא אותנו למקומות מאוד לא טובים. אז התקופת היער, זה בתקופת היער, עיקר העצה זה שהקפצנים, שזה הצדיקים הגדולים, עוזרים לאדם להסתדר בתקופה הזאת ובמציאות הזאת.
באיזה אופן הצדיקים עוזרים לנו, מהי הדרך שהם עוזרים לנו, אז על זה אומרים הרבה דרכים למקום. לקדוש ברוך הוא יש הרבה דרכים איך שהצדיקים יעזרו לנו. זה יכול להיות שיבוא אלינו צדיק חי וידבר איתנו ויחזק אותנו, זה יכול להיות דרך ספר, זה יכול להיות דרך חבר שאומר לנו איזה עצה ומאיר בנו אור, אבל יש עוד דרך אחת שזה נקרא סוד העיבור. סוד העיבור זה יש דרך שלמה, ברוחניות יש דרך שלמה שרבנו אריה הקדוש כותב את זה בספר שער הגלגולים, הוא מסביר את זה מאוד באריכות, שמה זה סוד העיבור? יש בזה סודות, אנחנו לא מתעסקים בסודות, אבל מה שייך לנו להבין מזה? שיש צדיקים מאוד גדולים, שזה יכול להיות גם בחייהם, אבל זה יותר נעשה אחרי פטירתם, הנשמה שלהם באה ומסייעת לאדם. איך אנחנו רואים את הסיוע הזה? ברגע שאנחנו מקבלים פתאום, האדם פתאום מקבל איזה כוחות נפשיים, פתאום הוא מקבל כוח פנימי, כוח רוחני לעשות דברים, שהוא יודע שהוא מכיר את עצמו, הוא יודע, אני בעצם מטבעי לא יכול לעשות את הדברים האלה. אני רציתי כבר 30 שנה, אני רוצה לצאת קצת ממידת הכעס, ואני לא יכול לצאת. אני רואה, היצרה של הכעס יותר חזק ממני. ניסיתי, רציתי, השתדלתי, אני לא יכול. ופתאום האדם מרגיש שיש לו רצונות לצאת ממידת הכעס. לא רק זה, פתאום הוא מרגיש שגם הוא יכול להתגבר על מידת הכעס. אז אומר רבן נוערי, מאיפה זה בא? מאיפה זה בא? זה נשמה של צדיק שמאירה באדם. מאירה בנו, יש כזה הנהגה בעולם. יש דרך של תיקון בעולם שהצדיקים, הנשמה של הצדיקים זה אור גדול, זה כמו שמש. לכן הצדיקים גם נקראים שמש, זה מאור גדול מאוד. אז סוד העיבור זה נקרא שהנשמה של הצדיק מאירה בתוכנו. פתאום האדם רואה שהוא רוצה לחזור בתשובה, והוא רוצה להתקרב לתורה, והוא רוצה להתפלל, רוצה לעשות דברים טובים. ובאמת, אם כל אחד מאיתנו יסתכל על עצמו, ונחשוב, רגע, מאיפה זה בכלל בא? אדם קם בבוקר, פתאום הוא רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה כמו שסיפרתי לפני כמה שבועות, לפני כמה זמן ניגש מישהו, בחור בירושלים, לומד בישיבה, הוא אמר לי, תראה, ברוך השם, אני חוזר בתשובה, והכל טוב, אני שמח בזה, אבל רק יש לי שאלה אליך. הוא אמר לי, יש לי שאלה אליך. אז הוא שאל אותי, אם אפשר לשאול אותי, אם אני יכול לענות לו לשאלה. אז אמרתי לו, תשמע, אתה שאלת שאלה, אם אני אוכל, אני אענה לך, בשמחה, למה לא? אז הוא מספר לי כך, אז הוא מספר לי שהוא חילוני גמור, אין לו שום קשר בכלל, לא עם אמונה, לא עם תורה, לא עם מצוות, בקושי הוא יודע אפילו על מה מדובר, ויום אחד הוא וחברים שלו מחליטים לעשות 5 ימים של מסעות רוחניים למעלה, לעלות לעולמות עליונים באילת. באילת זה, שמה זה הפתח לעולם האצילות באילת. בפרט בחופים באילת, מי שלא יודע, יש שם מדרגות לשמיים. עכשיו, יש כאלה שאומרים שהסולם של יעקב, העבירו אותו מבית אל לאילת. שם אפשר לעלות לכל מיני עולמות. אז הם החליטו לנסוע 5 ימים לעלות לעולמות רוחניים באילת. הוא אומר, אנחנו בחורים, 5 חבר'ה מאוד מאורגנים, מאוד מסודרים, הכל סידרנו, באיפה אנחנו ישנים, באיזה בית מלון, איזה פאב, איזה מועדון, כל ערב, הכל מסודר מא' עד ת'. כי זה חשוב מאוד, מי שנוסע לאילת חשוב שהוא יסדר את כל הסדר יום, הכל מסודר. הוא מספר שהם החליטו לנסוע לאילת, מתי הם החליטו לנסוע לאילת? הוא אמר לי שהם החליטו לנסוע לאילת בשבת בבוקר. כי הכל מתחיל מיום ראשון בבוקר. אז אם הם לא נוסעים ביום ראשון, הם כבר יבטלו כמה שעות, זה ביטול אילת, ביטול תענוגי אילת. זה לעומת, זה עשה אלוקים, לא מבטלים תורה בשום רגע. אז החליטו לנסוע ביום שבת. אחר כך אמרתי לו שהייתה עוד סיבה שהם עשו בשבת. בגלל שבכל אופן, הנשמה שלהם יודעת שכל השפע של כל השבוע הקרוב, הכל בא משבת. אז הם רצו שהנסיעה לאילת, להכליל את הנשמה שלהם באילת כבר משבת. אז כל הדרך נסעו בשבת בבוקר לאילת, כדי כבר להמשיך שפע, כפי שהערבה, מי שמכיר את זה, זה 180 קילומטר, מדבר משתי הצדדים, וזה אז צריך לכוון כוונות, מי שנוסע בשבת, לכוון כוונות שהוא ממשיך את השפע של השבת לכל השבוע באילת. אז כך היה הסיפור, הם נוסעים, אומר לי, באמצע הדרך, בתחילה, איך שנכנסים לכביש הערבה, אומר, אני לא יודע, זו השאלה בעצם, זה מה שהוא שואל. אומר, תסביר לי איך אני רק מדבר איתם, כל ה-180 קילומטר אני מדבר איתם רק על הקדוש ברוך הוא. אני שואל אותם, הקדוש ברוך הוא קיים או לא קיים?
והוא נתן לנו את התורה או לא נתן לנו את התורה, הוא מתחיל לשאול אותם, ואם אני נושם, אז זה קשור לקדוש ברוך הוא, או שיש לי איזה מכונה פנימית? אבל בשלב מסוים, בחצי הדרך, הם אמרו לו, תשמע, אנחנו לא מבין מה קרה לך, זה כבר מתחיל להיות גובל בבעיה נפשית, אנחנו מקווים שנמצא איזה פסיכולוג טוב באלת, תעשה איתו איזה שיחה, מה קרה לך? אתה השתגעת, מה אתה מדבר פתאום על הקדוש ברוך הוא? מה זה שייך? הוא אומר, אני יכול להסכים איתם מצד השכל, אבל הלב שלי עכשיו רק שואל שאלות על הקדוש ברוך הוא. מה שקרה בסופו של דבר, היה להם ספק אם הוא ילך לפסיכולוג, לא ילך לפסיכולוג, מתיים הם הלכו לחוף הים, ביום שני הם היו על חוף הים, הגיע לשם איזה חסיד ברסלב לעשות שם הפצה, הוא ראה מישהו עם פאות וזקן, אמר לו, תשמע, אתה יכול להסביר לי משהו, כמה דברים על הקדוש ברוך הוא? אז הוא אמר לו, כן, בשמחה. אז הוא אמר, תגיד, הוא נתן לנו את התורה או לא נתן לנו את התורה? הוא אפילו לא יודע, הוא לא שאל את זה מתוך קינטור, הוא פשוט לא יודע, הוא לא יודע בכלל מה אומרים. והתפתחה שיחה על החוף, מהחוף, ברוך השם, עלה לישיבה בירושלים. זה הסיפור. אז הוא שאל שאלה בתמימות, בפשיטות, הוא אמר לי, תגיד, אתה יודע, מאיפה, מה פתאום התחלתי לדבר על הקדוש ברוך הוא? מאיפה זה ירד, הדבר הזה? אז באמת, יכול להיות הרבה תשובות לדבר הזה, אנחנו לא יודעים. אבל אחד הדברים, אז זה אומר רבנו ארי, רבנו ארי כותב בשער הגלגולים, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא רוצה לעזור לבן אדם, לעורר בן אדם, הוא אומר לנשמה של צדיק, הוא מצבן לנשמה של צדיק, תלכי להתעבר בפלוני. ואז מה זה העיבור? העיבור זה שהנשמה של הצדיק, שזה אור גדול, היא פשוט מכוונת את הפרוז'קטור לפלוני. פתאום הוא מקבל אור, פתאום הוא מקבל אור רוחני, הוא מתחיל להתעורר, פתאום הוא רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. אנחנו בעצמנו לא יודעים איפה זה בא. אנחנו בעצמנו לא יודעים איפה זה בא. אז זה נקרא סוד העיבור. זה מה שהקפצנים, השבעת קפצנים באו לבן והבן שהיו ביער, זה נקרא סוד העיבור. שהנשמה של הצדיק מהירה, מהירה לאדם ומעוררת אותו. אבל מה, יכול להיות שאצלו, אצל אותו יהודי שנסע, ובכביש הערבה, כאלה תוראו תשובה, זה יכול להיות מסיבה אחרת. מה הסיבה? שהכביש הערבה זה המסלול של עם ישראל הלך פעמיים, עם משה רבנו. עם ישראל היה באלת, עלה לכיוון ארץ ישראל בכביש הערבה, והגיעו כמעט, היו קרובים מאוד כבר לגבול ארץ ישראל, במדבר צין, שזה מאוד קרוב כבר לים המלח, שם היה את כל הסיפור עם מעשה הבאר של מרים, שם גם מרים קבורה בערבה, מרים קבורה, יש כאלה שאומרים שקבורה במכתש רימון, באזור הזה, ואז שנגזר על עם ישראל לא להיכנס לארץ, הם חזרו בחזרה. הם ירדו עד אלת בחזרה והקיפו את כל הרי אדום. אז הדרך הזאת, כביש הערבה, עם ישראל הלך פעמיים עם משה רבנו. אז אמרנו שיכול להיות שזה סגולה לחזור בתשובה, שהאזור הזה. אם מישהו רוצה לחזור בתשובה, אולי כדאי שירגן נסיעה לאלת. לא חייבים בשבת, גם ביום ראשון זה מועיל. אז זה הדרך, כשהאדם ביער, והוא בקטנות המוחין, אז הבן אומר, העיקר זה צעקו, בחו, זה העיקר זה הצעקה והבקשה והבחייה לאדם, ואז אחד הדרכים שהקדוש ברוך הוא עוזר לנו, זה על ידי, זה נקרא בסוד שהנשמות עוזרות לנו. לכן היום אנחנו לא יודעים את זה, אבל אנחנו מרגישים את זה. זה כמו שהגמרא אומרת, אי הוא לא חזלה, מזלה חזלה. הוא אדם לא רואה את זה, אבל הנשמה שלו רואה את זה. לכן הרבה פעמים אומרים לבן אדם, אתה רוצה לנסוע לאומן? אז הוא מוכן לנסוע. מדוע? כי הוא יודע שמצד הנשמה אנחנו יודעים, אנחנו ניסע לרבנו, רבנו יסייע לנו, הוא יפתח לנו שערים. לכן יש התעוררות כזאת להתקרב לרבנו. וזה נקרא תקופת היער. זה התקופה של הקטנות. לאחר מכן, אחרי שהקפצנים נתנו להם את הלחם, שזה דעת, הם הגדילו להם את הדעת, הם השיגו, הם יצאו מהיער, פירוש הדבר יצאו ממצב הקטנות למצב ביניים. זה נקרא, בלשון הקבלה והחסידות זה נקרא יניקה, זמני היניקה. זה אז הילד גדל. זה זמן שהילד גדל, זה נקרא זמן היניקה. ומה נעשה איתם? הם החליטו ביניהם, הבן והבת החליטו ביניהם שתמיד הם יהיו ביחד, והוטב ביניהם להיות קפצנים. שהם ילכו לפתחים, לחזר על הפתחים ביחד, וככה הם יחיו. בשבוע שעבר כבר התחלנו לדבר מה זה זמן הקפצנים. הזמן שהם קפצנים, שזה בין היער לבין החתונה, מה זה הזמן הזה? בדרך כלל, רוב תקופת חיינו זה זמן הקפצנים. אנחנו רק צריכים להשיב אל הלב את העניין של הקפצנים.
הקפצנים, יש לזה כמה פירושים. למה רבנו קורא לזמן הזה שהבן והבת הם קפצנים? דבר ראשון, זה מה שדיברנו והזכרנו את זה, שצריך, האדם צריך לדעת מה אומנות האדם היהודי. יש אומנים שהם מומחים באבנים טובות, יש כאלה שמציירים יפה, יש כאלה שכותבים יפה, יש, כל אחד יש לו אומנות. בעולם הזה לכל אחד יש אומנות. אבל לכל ישראל יש אומנות אחת, שהיא היסוד לכל האומנויות. מה זה האומנות של האדם היהודי? בחרבי ובקשתי לקחתי מיד האמורי. יעקב אבינו אומר לפרעה, בחרבי ובקשתי לקחתי מיד האמורי. מה זה בחרבי ובקשתי? רש"י אומר, בתפילתי ובקשתי. והתפילה והבקשה והדיבור עם הקדוש ברוך הוא, זה היסוד של האדם היהודי. זה האומנות של האדם היהודי. זה כל יהודי, יש לו את האומנות הזאת של הדרך של התפילה. אז רבנו אומר שזמן, זמן הזמן ביניים, שנקרא זמן היניקה, שהם החליטו להיות קפצנים, הם השיגו את ההשגה הזאת, הם הבינו, שזה כל אחד מאיתנו זה הבן והבת, הם השיגו את ההשגה הזאת שאי אפשר להסתדר בעולם הזה ואי אפשר להתקדם ממקום למקום אלא בדרך התפילה. קודם כל צריך לדעת שכל אחד יש לו ניסיונות שלו והתמודדויות שלו וקשיים שלו, ככל שאדם יותר משיב אל הלב וקונה בתוכו את הנקודה הזאת, אני לא יכול לעשות שום דבר בלי התפילה, בלי הדיבורים הקדוש ברוך הוא. יש מחלוקת ידועה וגדולה בפוסקים, הרמב״ם והרמב״ן, האם מצווה זה מדאורייתא או תפילה, האם זה תפילה זה מצווה מדאורייתא או מדרבנן. צריך לדעת שלרבנו יש דרך אחרת בזאת. הרמב״ם אומר שההתבודדות זה דאורייתא והתפילות המסודרות זה מדרבנן. ככה הרמב״ם כותב, אבל רבנו סובר יש לו דרך אחרת, רבנו פוסק אחרת. מה רבנו פוסק? זה אמר לי אחד מזקני ברסלב לפני, כי הם קרוב ל-30 שנה. אומר רבי נחמן מברסלב, אומר, תפילה זה המקל להליכה של האדם היהודי. זה לא משנה אם זה מצווה מדאורייתא או מצווה מדרבנן. אי אפשר ללכת בעולם הזה, בלי הדרך של התפילה. מה זה הדרך של התפילה? זה להתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. יש תפילות מסודרות ויש תהילים ותיקון הכללי וליקוטי תפילות והתבודדות. אבל זה לא משנה איך, לאיפה שאדם מתחבר, באיזה דרך שאדם מתחבר, העיקר זה להתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אומר החפץ חיים, אדם שרגיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, הוא לא, אין לשער כמה איסורים וכמה דינים וכמה רעות הוא חוסך מעצמו, רק בזכות זה שהוא רגיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. כי באמת כל העולם הזה, זה אנחנו כולנו יודעים את זה, ראינו את זה, למדנו, זה הכל הסתרה, זה צמצומים, זה קשיים, זה אין סוף ניסיונות שעוברים על כל אחד ואחד מאיתנו. אחד הדברים, אחד היסודות הראשונים לעבור את זה בשלום, זה שאדם יודע, אני צריך להיות קפצן אצל הקדוש ברוך הוא. מה זה קפצן? קפצן זה אומנות הבקשה. הקפצן זה האומן בלבקש. אדם שחסה לו ממה לחיות, אז המציאות הזאת מביאה אותו לדרגות גבוהות מאוד, ולדעת איך לבקש אוכל, כסף, עזרה מאחרים. אנחנו צריכים להיות ככה ברוחניות, אנחנו צריכים להיות קפצנים אצל הקדוש ברוך הוא. לכן, שחז"ל אומרים, מה זה פורים? אחד היסודות של פורים, אז חז"ל מגדירים את זה, כל הפושט יד נותנים לו. מה זה כל הפושט יד נותנים לו? כל מי שמבקש נותנים לו. אז יש לזה שני פירושים, ידוע. אחד זה בגשמיות, שבפורים להשתדל להרבות בצדקות, לא לדקדק. מישהו בא לבקש לך צדקה, תשתדל לתת לו, כמה שאתה יכול. זה הפירוש הפשוט. הפירוש יותר ברוחניות זה שכל הצדיקים אומרים, כל הפושט יד, כל המבקש בפורים מהקדוש ברוך הוא נותנים לו. פורים כל שערי התפילה, כל השערים של התפילה פתוחים. אז זה הדרך שרבנו אומר, בסוף ליקוטי מוהר"ן כתוב, שרבנו אומר, לא באתי לעולם אלא ללמד את העולם דרך התפילה. הדרך, מה תפילה יכולה לפעול אצלנו בחיים שלנו לשנות כל כך הרבה דברים. ככל שאדם יותר רגיל, הוא יוצא מהבית, הוא יוצא לא משנה לעבודה, ללימוד, לקנות משהו, לעשות איזשהו פעולה, איזשהו עסק, תעמוד 30 שניות, 15 שניות על ליד הדלת, תגיד לקדוש ברוך הוא יהיה רצון שיהיה לי סייעתא דשמיא בכל מה שאני עושה. אדם נוסע לפעמים בדרך לבד, הוא נוהג לבד, או שנוסע באוטובוס, הוא לבד, תדבר עם הקדוש ברוך הוא. פעם היה לחסידי ברסלב בעיה לדבר עם הקדוש ברוך הוא. זו הייתה בעיה, היה ידוע.
למה זה הייתה בעיה? אני מספר סיפור אמיתי שאני נתקלתי בו לפני 25-26 שנה בבני ברק. אז הייתה בעיה לדבר עם הקדוש ברוך הוא. למה? כי חסידי ברסלב זה לא כמו היום. היום זה קצת השתנה, אבל פעם, אז לפני 25 שנה חסידי ברסלב זה היה אנשים שנמצאים בין המחלקה הסגורה למחלקה שאפשר להסתובב בה. זה תלוי. זה היה כזה משוגעים. ברסלב שווה שיגעון. צריך למצוא, אולי יש איזה גימטריה בין ברסלב ומשוגע. זה ככה זה היה. חסידי ברסלב, אם בן אדם התקרב לברסלב, היו מארגנים לו בביטוח לאומי קצבה חודשית של סעיף נפשי. לא היית צריך טיפול, לא היית צריך ועדות, לא היית צריך... היית רק בא לביטוח לאומי, היית אומר, אני חסיד ברסלב, מיד היום לך קצבה חודשית. למה? אם אתה חסיד ברסלב, זה ודאי שיש לך בעיה נפשית. זה לא יכול להיות, אחרת איך הגעת לזה? ברור השם, זה קצת השתנה, אבל זה לא השתנה הרבה. זה השתנה מהמחלקה הסגורה, עכשיו אנחנו במחלקה קצת יותר פתוחה, יותר משוחררת. אבל ברסלב זה תמיד משוגעים. בד בבד הייתה עוד בעיה, שרבנו אומר, אדם שיש לו התעוררות לדבר עם הקדוש ברוך הוא, חשוב שידבר עם הקדוש ברוך הוא. מה היה? אני זוכר, בבני ברק הייתה בעיה. תראו לכם חסיד ברסלב שמוחזק בעיני כל העולם כמשוגע, עכשיו ברחוב יש לו התעוררות לדבר עם הקדוש ברוך הוא. רבנו אמר מיד לדבר, כדי שלא ילך לאיבוד. אז עכשיו רק תחשבו, מי שמוחזק בעיני כל העולם כמשוגע גמור, הוא עכשיו הולך ברחוב, רואים אותו מדבר. מה, יש ראיה יותר... אם היה עוד איזשהו ספק, עכשיו חתמת כבר את הספק הזה, אתה ודאי משוגע. רק אתם משוגעים הולכים ומדברים עם עצמכם ברחוב. אז התחיל להיות בעיה, זה התחיל לגרום מצוקה, לבברסלב זה התחיל לגרום מצוקה הדבר הזה. אז מה הקדוש ברוך הוא עשה? הקדוש ברוך הוא פתר לנו את הבעיה, הוריד את ה... פלאפונים לעולם, הפלאפונים ירדו לעולם, עכשיו פתרנו את כל הבעיה, אפשר ללכת ברחוב, לעשות התבודדות, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, הפוך זה נראה הדבר עכשיו הכי טבעי, הכי הגיוני, היום אדם הולך ברחוב לא מדבר בפלאפון, זה כבר מתחיל להיות מוזר, מה קרה? מישהו סיפר לי, השבוע עלה לאיזה אוטובוס, אומר, זה כולם שם מתכתבים ומדברים, כולם, אף אחד לא בתוך האוטובוס, כולם בתוך איזשהו ערוץ תקשורת נעלם, אז באמת זה העניין של הקפצן. העניין של הקפצנים, זה מה שהם השיגו, שצריך לחפש את הדרכים, את הפתחים, את השערים, איך אנחנו זוכים יותר ויותר לחזק את עצמנו לדבר עם הקדוש ברוך הוא. זה צריך לדעת. ככל שאדם קונה יותר את המידה הזאת בתוכו, האדם יותר מגיע לשלמות ולתיקון שלו בקלות. מה שממתיק, הדרך להגיע לתיקון היא לא פשוטה. זה, ברוך השם, כל אחד רואה את זה, מה שצריך לעבור, איזה ניסיונות ואיזה קשיים ואיזה התמודדויות. כל אחד יש לו את הדרך שלו, את הקשיים שלו. ככל שאדם זוכה יותר ללכת בדרך כזאת, שהוא רגיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אז הוא יותר מקל על הדרך. וזה נקרא להמתיק את הדינים בשורשם. יש דינים בעולם, יש דינים. הדינים זה הקשיים היומיומיים שאנחנו עוברים. ואין, לפני הגאולה, אין מציאות שאנחנו לא עוברים קשיים. ועוברים את הדינים האלה. הדיבורים, כשאדם מתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, רבנו אמר, כאשר ידבר איש עם רעהו, ממש להתרגל, לספר לו, לבקש ממנו, להגיד לו תודה, על כל מה שעובר עלינו. ככל שאדם יותר מתחבר עם הדיבור עם הקדוש ברוך הוא, על ידי זה הוא ממתיק את הדרך שלו. זאת הופך את הדרך מדינים, מקשיים, מצמצומים, לחסדים ולרחמים. לעבור צריך לעבור, אבל השאלה איך עוברים את זה? אז היסוד הראשון של לעבור את זה יותר ברחמים, יותר בחסדים, זה להיות קפצן. זה לדעת, לבקש מהקדוש ברוך הוא, להגיד לו תודה וכן הלאה. זה סיבה אחת שרבנו קורא לבן והבת עכשיו, שהם אומר שהם רצו להיות קפצנים, שזה דרך התפילה. יש עוד סיבה אחת, שהמילה קפצן יש לה עוד משמעות. יש לה עוד משמעות, זה לקבץ דברים, לקבץ, כמו שאנחנו אומרים, שהקדוש ברוך הוא מקבץ נדחי עמו ישראל, עוד הקפץ נדחייך. המושג הזה של הקיבוץ, לקבץ דברים, מגלה לנו רבנו האר"י הקדוש, שלמעשה כל תיקון העולם עומד על סוד הקיבוץ, לקבץ דברים, סוד הקפצן שמקבץ דברים. מה זה הקיבוץ הזה? מה אנחנו צריכים לקבץ? כדי להגיע לתיקון שלנו, שזה, רבנו הארי אומר,
שתיקון כל העולם ותיקון כל אדם באופן פרטי, זה תלוי בסוד הקיבוץ. מה אנחנו צריכים לקבץ? מה זה הקיבוץ הזה? אז הוא אומר, הוא כותב בבן נוערי הקדוש, שבשעה, בזמן בריאת העולם, ואחר כך בזמן חטא אדם הראשון, נפלו בכל העולם, בכל העולם כולו נפלו ניצוצות קדושה ונשמות קדושות. התפזרו בכל העולם. כל אחד מאיתנו, כל יהודי בא לעולם לקבץ את הניצוצות ואת הנשמות שקשורות איתו. פירוש הדבר, לכל אחד יש ניצוצות פרטיים שלו, ששייכים לו עצמו, והם מפוזרים בכדור הארץ. יש אדם שיש לו ניצוצות בהודו ובתאילנד, ואחר כך בארגנטינה ובפרו ובברזיל, וכל אחד, התיקון שלנו זה לקבץ, זה לאסוף את הניצוצות האלה שפזורים בכדור הארץ, ועל ידי, ככל שאדם זוכה יותר לקבץ את החלקים השייכים לנשמתו שמפוזרים בכדור הארץ, על ידי זה האדם זוכה לתיקון שלו. לכן הקפצנים, לכן רבנו קורא לצדיק, לצדיקים שעוסקים בתיקון הנשמות קפצנים, ואחר כך גם לכל יהודי הוא קורא לו קפצן, על סוד, על שם הקיבוץ, שצריך לקבץ את הניצוצות. זה כתוב הרבה מאוד בכתבי רבנו ארי. אבל אנחנו צריכים קצת להבין הלכה למעשה, מה זה אומר שלכל אדם יש ניצוצות קדושה מפוזרים בכל כדור הארץ. מה זה אומר הלכה למעשה? כי אנחנו לא כל כך מבינים, בלשון רבנו ארי, אנחנו לא כל כך מבינים את משמעות הדברים. אבל המסבירים תלמידי רבנו ארי, ובפרט בחסידות, הרחיבו מאוד את ההסבר להסביר מה זה הלכה למעשה. ניצוצות קדושה שהתפזרו, זה נקרא רצונות. זה נקרא הרצונות שיש לכל אדם. כשיש לנו, שהנפש שלנו, לנפש רוח נשמה שלנו, יש ניצוצות פזורים בעולם, פירוש הדבר שיש לנו רצונות פזורים בעולם. אנחנו רוצים דברים בעולם. ומה אנחנו רוצים? בכל מקום בכדור הארץ, כתוב בזוהר הקדוש, בכל מקום בכדור הארץ, יש אומה שהמקום הזה שייך לה. אז יש בסך הכל, בכלליות יש 70 אומות, מה שיש היום יותר מדינות, כי אומה אחת התחלקה לכמה חלקים. אבל בשורש יש 70 אומות, שמפוזרים בכל כדור הארץ, ולכל אומה, לכל אומה יש את המידות המיוחדות שלה. זאת אומרת, יש לה מידות לא טובות, יש לה איזשהם תאוות שמאפיינות דווקא את האומה הזאת. למשל, יש אומה שהשורש שלה זה תאוות ממון. אז איך שהמטוס נוחת שמה, אני הייתי במקום כזה בעולם, אני לא רוצה מצד לשון הרע, אני לא רוצה להגיד שום דבר על המדינה הזאת, אבל זה סיפור אמיתי. איך שהמטוס נחת שמה, יצאתי מהמטוס, הגעתי לדלפק של הפספורטים, אז נשמתי, אין ברירה, אני חייב לנשום. נשמתי מולקולות של תאוות ממון. מיד התחלתי כבר לחשוב על כסף. רק בגלל שנחתתי במדינה הזאת. היה מזל שהייתי איזה ידיד, חבר טוב, אמרתי לו, תגיד, גם אתה, מאז שנחת פה, אתה גם חושב כל הזמן על כסף? אמר לי, כן, התבשתי להגיד לך, אני רק חושב על כסף. אמרתי, המדינה הזאת, זה שיביתי הכסף לנגדי תמיד. זה הבחינה הזאת, אבל אי אפשר לה... עשו מצד ההלכה, אולי צריך לשאול איזה פוסק, אם מותר להגיד את שם המדינה הזאת, שיהיה לא יהיה לשון הרע על המדינה הזאת. אבל על כל פנים, לכל אומה ולכל מקום, יש את הבחינות המיוחדות שלו. ואז, ורבנו אומר, ולכל השבעים אומות יש דבר משותף, שזה התאווה הכללית, תאוות ניוף. זה נמצא לכל השבעים אומות. אבל חוץ לזה, לכל אומה, יש את הבחינה המיוחדת שלה. יש מדינה שהעיקר השורש שלה זה בכוחי ועוצם ידי עשי את החיל הזה. אתה מגיע לאומה הזאת, תוריד את הראש, אל תדבר עם אף אחד שם. זה מסוכן. אתה יכול להיות שאתה לא תדע איך להתנהג איתם מספיק בכבוד הראוי להם, מיד זה מכות, זה כעס, זה הקפדות. למה? כי השורש שלהם זה שורש הכבוד. הם כל הזמן צריך לכבד אותם. יש להם כזה מין מציאות הזאת שכל הזמן צריך לכבד אותם. וככה זה כל אומה ואומה. אז אומר כתוב בזוהר הקדוש, כשאדם יהודי יש לו איזושהי תאווה או איזו מידה ממידות האומה, למשל אם יש מדינה שאצלה זה תאוות ממון, ולנו יש במקרה, זה לא באזור הזה, בחולון אין את זה, אבל מחוץ לחולון יש את זה, יש אנשים שיש להם תאוות ממון, זה לא מצוי פה, אבל בחוץ זה מצוי. אז ברגע שיש לאדם תאוות ממון, פירוש הדבר שיש חלקי הנשמה שלו שנמצאים באותה מדינה, נמצאים באותה אומה, הם בגלות. בגלות באותו מקום. אם אדם יש לו את
את החיפוש אחרי הרצון, תאוות כבוד וגאווה, אז חלקי נשמתו נמצאים בגלות באותה אומה של הכבוד ושל הגאווה. ואז צריך לקבץ את החלקים. לקבץ את החלקים, פירוש הדבר להוציא את הרצונות מהאומה, להוציא את הרצונות האלה מהאומה הזאת שנמצאים בה, ולהעלות אותם לארץ ישראל. לכן יש בחינה כזאת שזה נקרא שאדם צריך לעבוד בסוכנות היהודית, לעשות עלייה. אנחנו עושים עלייה לרצונות, לכל הניצוצות שמפוזרים בכל כדור הארץ, אנחנו עושים עלייה, אנחנו מעלים אותם לארץ. באיזה אופן, מה זה נקרא לעלות אותם לארץ ישראל? זה להכניס אותם לגבול הקדושה. להחזיר אותם לגבול הקדושה, הפירוש הדבר זה להפוך את אותו רצון, אותו רצון לממון, אותו רצון לאיזושהי תאווה, תאווה ידועה, חילה, כבוד וכן הלאה, שכל זה זה אורות, זה כל זה זה חיות, זה כל זה רצונות, להחזיר אותם אל הקדושה. מה זה נקרא להחזיר אותם לקדושה? להפוך את הרצונות האלה, או יותר נכון לגלות את האמיתיות, את הפנימיות של הרצונות האלה, שמה באמת באמת מה זה הרצונות האלה? הם רק בגלות שם, הם רק מבולבלים שם. אבל מה באמת הרצונות האלה רוצים? מה חלקי הניצוצות האלה, מה הם רוצים? באמת הם רוצים את הרצון שבכל הרצונות. יש רצון ברצונות, זה נקרא רעבה דרעבין, זה הפנימיות. ומה זה הפנימיות? שמתברר לאדם שבאמת הוא רוצה את הקדוש ברוך הוא ולא רוצה שום דבר אחר. נדמה לאדם, יש אנשים שנדמה להם שהם אוהבים עוגת קצפת. והם ממש, יש להם כזה, קמים בבוקר, מדברים על עוגת קצפת, בלילה חולמים על עוגת קצפת, יש שירים, סרטים, סיפורים, הכל על עוגת קצפת. חצי עולם, לא, סליחה, לא חצי עולם, עכשיו אמרתי דבר לא נכון, טעיתי, 90%, 95% מאוכלוסיית כדור הארץ, זה סוד עוגת הקצפת. זה, כמה ניגונים יש על עוגת קצפת, כמה סרטים על עוגת קצפת. אז האדם היהודי, שנולד בתוך זה ורוצה את זה ומחובר עם זה, שאלו אותו מה אתה אוהב? מה הוא יגיד ישר? עוגת קצפת. אבל, אז אומר רבנו, ורבנו מגלה לנו סוד מאוד גדול, בכל רצון לאיזשהו דבר בעולם הזה יש נקודה פנימית, נקודה יותר פנימית, והנקודה הפנימית זה נקרא הרצון שברצונות, הרצון שבתוך הרצונות. ומה זה הרצון שבתוך הרצונות? כי אנחנו באמת לעמיתה, אנחנו רוצים דבר אחד, יהודי רוצה דבר אחד, יהודי רוצה את הקדוש ברוך הוא. מה שבאמת חסר לנו זה לא תאוות ולא מידות, זה רק טעות, זה כזה דמיון כזה, זה בלבול הדעת שנדמה לנו שנמצא את הסיפוק, את ההנאה, את השלמות שלנו באיזשהו עוגת קצפת, או באיזו חבילה של דולרים, או באיזשהו כבוד שיכבדו אותנו, ובאמת זה שקר, זה טעות, זה הטעיה שהיצר הרע מטה אותנו. כי באמת לאמיתה, אדם יהודי חסר לו רק דבר אחד. מה חסר לנו? אומר בעל התניא, חיבור עם הקדוש ברוך הוא. אין שום מציאות שיהיה טוב לאדם, אך ורק ברגע שהוא מחובר עם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא סוד עלאת הניצוצות מבין הקליפות, מבין אומות העולם. זה להעלות את הרצונות, להעלות את כל הרצונות שלנו שמפוזרים בכל העולם, להעלות אותם ולהחזיר אותם אל הקדושה, אל ארץ ישראל, לתוך... זה נקרא להעלות אותם לעולם האצילות. כל זה לגלות בתוכנו, שיתגלה בתוכנו שבאמת אנחנו רוצים את הקדוש ברוך הוא. איך הדבר הזה נעשה? באיזה אופן אנחנו עושים את זה? יש דרך, וזה סוד הנסיעות. כל אדם שנוסע בעולם, אדם נוסע, יש כאלה שנוסעים, פתאום הם נוסעים לחצי שנה להודו, יש כאלה שנוסעים לארצות הברית, יש כאלה שהחליטו שתחליט, תחליט כדור הארץ, תחליט הבריאה זה להיות בקנדה. יש כאלה, אני לא יודע מה הם מצאו בקנדה, הם מצאו, הלכו לקנדה. יש כאלה שנוסעים לדרום אמריקה, אפריקה, כל מיני מקומות בעולם. בכל הספרי קבלה כתוב שיהודי שנסע לאיזשהו מקום בעולם, זה אך ורק מסיבה אחת, בפנימיות, כי יש לו ניצוצות קדושה באותו מקום. הוא הלך לאסוף את הניצוצות הקדושה שיש לו באותו מקום. אין סיבה אחרת. אבל השאלה אם הוא יאסוף את זה או לא. מספיק שהוא אמר איזה ברכה. מספיק שהוא התחזק פתאום באיזשהו מחשבות של אמונה. פתאום הוא התחיל לחפש את הקדוש ברוך הוא. כמה אנשים, כולנו יודעים את זה, כמה אנשים נסעו לחוץ לארץ, טיילו באיזשהו טיול בעולם, ראו איזה הר יפה, יש לי איזה ידיד, שהוא סיפר לי, הוא הגיע בטיבט לאיזשהו כפר, היה שם איזה תהלוכה של איזה סוג של עבודה זרה משולבת עם כישופים, משהו כזה, ממש לא מהעולם הזה, משהו דמיוני, והוא מצא, היה שם התהלוכה באותו כפר, זה היה משהו גדול מאוד,
אז היה לו סייעתא דשמיא, הוא מצא איזה מרפסת, ישב שם, ככה מספר לי, ישב ישיבה מזרחית על, על המרפסת, והוא רואה את כל התהלוכה הולכת. זה דבר גדול, זה כמו, באיזו הופעה חשובה מאוד, אדם מוצא מקום בשורה הראשונה, משהו כזה. אז הוא רואה את כל התהלוכה לנגד עיניו. הוא רואה את התהלוכה של העבודה זרה, מחשפים שם, עושים שם כל מיני דברים מוזרים. שם, על המרפסת הזאת, הוא התחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא. משם הוא חזר בתשובה. אז הערך זה, אנחנו לא יודעים, זה סוד. שם היה ניצוץ קדושה, ברגע שנכנס בתוכו הניצוץ, שם הגיע התיקון שלו, משם מתחיל דרך חדשה לגמרי. אז זה דרך אחת, לאסוף את הניצוצות, זה שאדם נוסע בעולם, ואוסף את הניצוצות. אבל באמת, יש עוד דרך. לא חייבים לנסוע בעולם, כי יש כזה דבר לעשות עלייה לניצוצות. לא לנסוע אליהם, אלא לעשות להם עלייה, לעלות אותם לארץ ישראל. איך מעלים אותם לארץ ישראל? בדרך פשוטה, צריך ללכת לשדות, ליערות, למדבריות, כמו שרבנו אומר, ולהתחיל להתרגל, ללכת ולדבר עם הקדוש ברוך הוא, לצעוק, אתה רוצה להגיד לו תודה, תגיד לו תודה, מתחשק לך לשיר, תשיר, אתה רוצה לעשות לך תדבר עם הקדוש ברוך הוא בשדות, ביערים. אז אומר, רבנו מגלה לנו סוד מאוד גדול, וזה כתוב בספר מכתב מאליהו של הרב דסלר. יהודי לא חייב לנסוע לחוץ לארץ כדי להביא את הניצוצות. אם אדם זוכה פה בארץ ישראל ללכת בדרך התפילה וההתבודדות, בפרט בשדות של ארץ ישראל, כי ארץ ישראל כוללת את כל הארצות, יש צינורות, אומר החסד לאברהם, יש צינורות שיוצאים מארץ ישראל לכל מקום בעולם, אם אנחנו הולכים פה ומתבודדים, קברות צדיקים ומתחזקים בתפילה ובהודעה לקדוש ברוך הוא, ובפרט מתוך חיבור הלב, אנחנו מחברים את הלב שלנו לקדוש ברוך הוא, מה אנחנו עושים? אנחנו מעלים את כל הניצוצות מחוץ לארץ לארץ ישראל. זה נקרא הסוד של יצחק אבינו. יצחק זה עולה תמימה. שהיה רעב, הוא רצה לרדת למצרים, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא, אתה לא יורד למצרים. אברהם יורד, יעקב ירד, אתה לא יורד למצרים. למה אתה עולה תמימה? אז רבי נתן כותב, מה זה עולה תמימה? עולה תמימה זה שאתה בתמימות שלך מעלה את כל הניצוצות מתוך ארץ ישראל. לכן כתוב על יצחק, ויצא יצחק לסוח בשדה. יצחק זה השורש של ההתבודדות, כי יצחק זה גבורות, זה נקרא ענף הגבורות, ומה זה גבורות בקדושה? גבורות של הקדושה זה התלהבות הלב, זה שאדם בוער לקדוש ברוך הוא, שאדם מרגיש את אהבת השם בלב, והוא בוער לקדוש ברוך הוא, מה הוא עושה? הוא מעלה את כל הניצוצות לארץ ישראל, הוא לא צריך לצאת מארץ ישראל, הוא לא צריך לצאת מהארץ, הוא כבר מעלה את זה לארץ. לכן אם אדם רוצה לחסוך נסיעות ולהיות מטולטל בעולם, אז כדאי לו לנסוע לשדה, אם לקחת איזה חבר, לנסוע איתו לשדה, להתחיל להתבודד, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, ואפשר לעשות פעם בשבוע, להשתדל ללכת כל יום, אבל פעם בשבוע להגיד, הרי אני עושה עכשיו עבודה של הסוכנות היהודית, אני מעלה את כל הניצוצות הקדושה מתאילנד, מהודו, מרוסיה, מכל המקומות, אני מעלה אותם לארץ ישראל. עושה עלייה, זה עלייה, עליית ניצוצות. זה נקרא הקפצן, שהוא מקבץ את כל הנשמות, את כל הניצוצות, והוא מחזיר אותם לקדושה. להחזיר אותם לקדושה זה דבר אחד, זה הכל זה הולך על נקודת הרצונות. אז הניצוצות הן בגלות, אז הרצונות של האדם הן בגלות, אז הוא רוצה דברים של תאוות, של מידות לא טובות. כשאנחנו מעלים את הרצונות אל הקדושה, להעלות את זה לקדושה זה שאדם מגלה ומברר בתוכו שהוא רוצה את הקדוש ברוך הוא, זה נקרא תיקון הניצוצות. זה הסוד של תיקון הניצוצות. יש דבר שבפרשת השבוע שקראנו, בשבת, פרשת בו, אז יש קצת דבר ששייך למה שעכשיו דיברנו. כשבשעה שהקדוש ברוך אמר למשה רבנו, בוא אל פרעה כי אני הרבדתי את ליבו, אז הוא שלח אותו עכשיו להכות אותו בשלוש מכות האחרונות. זה הרבה חושך ובחורות. וכתוב בספרים, הזוהר הקדוש אומר, שמשה רבנו מאוד פחד ללכת לעשות את העבודה של השלוש מכות האחרונות. ואז כתוב בפרשת השבוע, בזוהר, בפרשת בו. אז אומר הזוהר הקדוש, למה משה רבנו פחד עכשיו? עד עכשיו הוא לא פחד ללכת לפרעה. עכשיו הוא פחד ללכת לפרעה. אומר הזוהר, מדוע הוא פחד עכשיו? שהקדוש ברוך הוא אמר לו, עכשיו אתה הולך להילחם בשורש של הקליפה. עד עכשיו נלחמת בחיצוניות של פרעה. עכשיו אני שולח אותך, עכשיו אנחנו הולכים לבטל את פרעה לגמרי, כדי לבטל את פרעה, הצדיק צריך להיכנס אל שורש הקליפה, לשורש הטומאה,
זה נקרא לגימל ראשונו דקליפה, כתר חוכמה בינה דקליפה. עכשיו אני שולח אותך, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אני שולח אותך לתוך השורש של פרעה ואתה תלחם איתו. אז אומר הזוהר הקדוש, משה רבנו שמע את זה, משה רבנו פחד. הוא פחד מההתמודדות הזאת עם פרעה. אז הקדוש ברוך הוא ראה שמשה מפחד, אז הוא אמר לו, אל תפחד משה. אני בא איתך ביחד לבטל את פרעה. אתה הולך, אבל אל תדאג, מי שיבטל את פרעה זה אני, זה לא אתה. ועל זה נאמר, ועל זה כתוב בספר יחזקאל, ויאמר השם, הנני עליך פרעה התנים הגדול היושב בתור יהוריו. אז מסביר הזוהר הקדוש, מה פרעה נמשל התנין הגדול, התנין הגדול שיושב בתוך יהוריו. זה נקרא אריך דקליפה, זה כתר דקליפה. משה רבנו נכנס למקומות קשים מאוד, זה כתר חוכמה בינה דקליפה, שכל הצדיקים מפחדים להיכנס למקום הזה, כי היצר שם מאוד מאוד יכול להטות את האדם, ומשה רבנו עכשיו נכנס לשם, אז פרעה בא איתו. אז זה השלוש מכות. אז איך זה הולך, מה הסדר? אומר רבנו הארי הקדוש, מכת הרבה זה כנגד בינה דקליפה. מכת חושר זה כנגד חוכמה דקליפה, מכת בחורות זה כנגד כתר דקליפה. זה נקרא השורש של כל כוחות התאומה של פרעה. יש הרבה להאריך בכל מכה ומכה מהשלוש מכות האלה, אבל אנחנו רק נגיד דבר קטן מהעניין של המכת הרבה. כשמשה רבנו בא להכות את פרעה במכת הרבה, אז רבנו הארי אומר שזה כנגד בינה דקליפה. אז אומר רבי צדוק, מה זה בינה דקליפה? מה זה אומר? יש מושג שהוא מכה את הבינה דקליפה. מה זה אומר הלכה למעשה? לפי דברים שאנחנו יכולים להבין. אז מסביר רבי צדוק, הכהן מלובלין, הוא אומר שיש, אנחנו יודעים מה זה בינה דקדושה. בינה זה לב, בינה ליבה. האור שמאיר בלב האדם נמשך ממידת הבינה. כשמתגלית, שהצדיקים מצליחים לבטל את הבינה דקליפה, כנגד זה מתגלית בינה דקדושה. במכת הרבה היה צריך להתגלות לעם ישראל ההערה של בינה דקדושה. מה זה הבינה דקדושה? בינה דקדושה זה אור רוחני מאוד מאוד גבוה שמעורר את כל הלבבות. כל עם ישראל מתחיל לבעור לקדוש ברוך הוא. מתחיל להרגיש שהוא רוצה את הקדוש ברוך הוא. זה נקרא הבינה דקדושה. שהלב מתעורר באהבת השם, ביראת שמיים, ברצונות וכיסופים מאוד גדולים. לכן מה שאנחנו לא מרגישים בלב, את אהבת השם, זה בא מצד ההסתרה של בינה דקליפה. הבינה דקליפה היא מסתירה את הבינה דקדושה. ומכיוון שמשה רבנו במכת הרבה עיקה בבינה דקליפה, אז ממילא התגלה הבינה דקדושה, ואז התגלה האור הרוחני של אהבת השם. מה קבל שקרה לעם ישראל? בזמן בינה דקדושה, בזמן שהתגלה הבינה דקדושה, פתאום כולם התעוררו באהבת השם, בכיסופים עצומים לקדוש ברוך הוא. עכשיו אנחנו צריכים לדעת את זה. עכשיו, זה שייך לימים שלנו. עכשיו מתגלה, בשבוע הזה מתגלה בינה דקדושה. תכף נראה גם למה. למה דווקא השבוע הזה זה מתגלה. אז אומר רבי צדוק, שהתגלה בינה דקדושה, התגלה האור הגדול הזה של אהבת השם, וכשמתגלה האור הזה, כל הנידחים, כל מה שאמרנו קודם, כל הניצוצות שהלכו לאיבוד בין הקליפות, הם חוזרות לקדושה. מדוע? מדוע דווקא בבינה דקדושה, הניצוצות חוזרות, שמתגלה אור אהבת השם, כולם חוזרים בתשובה. הניצוצות הם בגלות, הנשמות של עם ישראל נמצאים בגלות, כי הם מרגישים אהבה לדברים אחרים. אהבה לעוגות, אהבה לשניצלים, אהבה לכסף וכן הלאה. כשמתגלה אהבה דקדושה, אהבה של קדושה, כל הנשמות מתעוררות להתקרב לקדוש ברוך הוא. שזה הסוד של הבינה דקדושה. לכן כל מה אנחנו רוצים, להמשיך אור מהבינה דקדושה. עכשיו, למה זה שייך לימים האלה? מכיוון שמתי, מצד התאריך בשנה, מתי היו המכות האחרונות? אז אנחנו, למעשה בתורה, אנחנו יודעים רק על תאריך של מכה אחת. מכל ה-10 מכות אנחנו יודעים תאריך של מכה אחת. איזה מכה אנחנו יודעים? מכת בכורות. מכת בכורות, מתי זה היה? בפסח, מתי שיצאו ממצרים. בתת וב בניסן הייתה מכת בכורות. והמדרש אומר, כמה זמן היה בין מכה למכה? כמה זמן היה בין מכה למכה? אולם לפי האמת, יש כמה דעות בזה. אבל הדעה המרכזית בזה, שבין מכה למכה היה 30 יום. בין כל מכה למכה היה 30 יום. אז אם מכת בחורות היה בתת וב בניסן, מכת חושר שהייתה לפני בחורות, זה היה 30 יום לפני זה. מתי זה היה? בתת וב באדר, בפורים. לכן כתוב במכת חושך,
ולכל בני ישראל אור בכל מושבותם. כנגד וליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר. הפורים הראשון בעולם היה במכת חושך. מתי שהיה מכת חושך כבר התגלתה הערת פורים לעם ישראל. אז זה היה, זה נקרא, זה כמכת חושך, אז התגלה חוכמה דקדושה. אז עכשיו אנחנו בתת וב באדר, ו-30 יום לפני זה היה מכת הרבה. אז מתי זה היה מכת הרבה? אז אם זה תת וב באדר, אז יצא ט"ו בשבט. וט"ו בשבט הייתה מכת הרבה. לכן, כנגד זה, זה עיקה את כל הצומח. כל הצומח במצרים הוקה, זה בדיוק היה בט"ו בשבט. שאז יש את הברכה על כל האילנות ועל כל הצומח. עכשיו בט"ו בשבט מתגלה בינה דקדושה, וזה לפי האמת כל שנה בט"ו בשבט מתגלה בינה דקדושה. מתי זה יוצא בט"ו בשבט? עוד שבוע. עוד שבוע, אז תדעו לכם, ביום רביעי עוד שבוע, יום חמישי. יום חמישי עוד שבוע, אז צריך לדעת, שבט"ו בשבט מתגלה הבינה דקדושה. הצעה שאנחנו משתדלים לעשות אותה כבר כמה שנים, ביום הזה דבר מאוד מאוד טוב, לצאת לשדות, ללכת לקברות צדיקים, כל העולם מקבל אור מיוחד בט"ו בשבט. זה אור מיוחד, זה הבינה דקדושה, זה מכת הרבה שהייתה במצרים. והרבה, אז אוספים את כל הניצוצות. אז אפשר, מי שצריך אולי לנסוע לחוץ לארץ, יש לו כל מיני עסקים בחוץ לארץ, כדאי ללכת בט"ו בשבט, ללכת לעשות לא שעה התבודדות, שעתיים התבודדות, להגיד לקדוש ברוך הוא, תאסוף את כל הניצוצות בלי שאני צריך לנסוע לחוץ לארץ. תעזוב, אני לא רוצה לנסוע לחוץ לארץ, רוצה רק להיות בארץ, תאסוף את כל, תביא את כל הניצוצות לארץ ישראל. אז זה מסוגל, זה ימים, שבט, חודש שבט, זה חודש של התגלות בינה דקדושה. שבט זה בינה דקדושה, אדר זה חוכמה דקדושה, לכן זה סוד ההידרות של הזוהר הקדוש, אדר זה מלשון הידרות של הזוהר הקדוש, וניסן זה הגאולה, זה סוד הכתר, זה השלמות הגדולה. אז באדר, עכשיו, בשבט, זה בינה דקדושה. ואז במכת הרבה, הקדוש ברוך הוא אסף את כל הניצוצות והחזיר אותם לעם ישראל. שזה היה הניצוצות שהיו במצרים, מאיפה היה הניצוצות במצרים? אומר רבנו ארי הקדוש, מחטא אדם הראשון. מחטא אדם הראשון, אדם הראשון אחרי שהוא חטא, הוא עשה תשובה 130 שנה, וב-130 שנה האלה, אז כתוב בזוהר הקדוש שבאו רוחות רעות וטימו אותו. טימו אותו ויצא ממנו טיפות לבטלה, ואיפה הם נפלו? זה הכל ניצוצות ונשמות, איפה הם נפלו? רוב הניצוצות והנשמות שיצאו מאדם הראשון נפלו במצרים. לכן עם ישראל הלך לגלות מצרים כדי לאסוף את כל הניצוצות האלה, להחזיר את הכל אל הקדושה. אז מתי אספו את כל הניצוצות האלה? במכת הרבה. במכת הרבה אספו את כל מה שאדם הראשון פיזר שמה, זה התאסף במכת הרבה, חזר לעם ישראל, לכן אחרי זה, זמן קצר אחרי זה כבר היו יכולים לצאת ממצרים. אז ראיתי שכתוב בספרים הקדושים שיש רמז נפלא מאוד לדבר הזה, שבזכות מה עם ישראל זכה לעשות את התיקון הגדול הזה, לאסוף את כל הניצוצות ממצרים, היה לזה כמה סיבות, אבל כל זה התחיל מאברהם אבינו. אברהם אבינו היה לו 10 ניסיונות. הניסיון האחרון זה היה ניסיון העקדה. בעקדה הוא היה בניסיון מאוד מאוד גדול, אברהם אבינו. ומה הקדוש ברוך הוא, אחרי שהוא עמד בניסיון העקדה, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו? מה הוא הבטיח לו? אז כתוב, ויאמר השם אל אברהם, על זה שאתה עמדת בניסיון, הרבה הרבה את זרעך, ככל אשר אספת הים מכוכבי השמיים לרוב. מה הוא אמר לו? הרבה הרבה את זרעך. במכת הרבה אני הרבה את זרעך, אז אני אוסף את כל הניצוצות ששייכות לעם ישראל ולקדושה, מתי זה יהיה במכת הרבה. אז הוא יפתח את זה לאברהם אבינו כבר מיד אחרי העקדה. אז זה תקופת הקפצנים. תקופת הקפצנים זה שאוספים את כל הניצוצות, אוספים את כל הניצוצות מכל העולם, לכן זה נקרא הקפצנים. ולכן גם, מתי זה נעשה בעיקר, מה השורש של כל הקפצנים? זה הסוד של שורש כל הקפצנים, זה ראש השנה של רבנו. לכן זה נקרא קיבוץ. קיבוץ על שם ההתקפצות. שבראש השנה רבנו מקבץ את כל הנשמות. כל אדם שבא לרבנו, אז הוא מביא איתו עוד את כל החברים שלו, ואת כל הנשמות שהוא מכיר איתם, והוא בקשר איתם, את כולם, הוא מחבר, כי העבודה של הצדיק בראש השנה זה לקבץ את כל הניצוצות. עכשיו יש איזה יהודי, בראש השנה האחרון, הוא בכלל לא יודע, הוא נסע לאיזה, אמרו לו שיש יום טוב. עכשיו הוא לא יודע איך, זה, כל יהודי רוצה ביום טוב להיות בשיא הקדושה. רק מה, למה בן אדם הולך לפעמים למסיבה ביום טוב?
או שנוסע לקפריסין או ליוון ביום טוב, זה לא בגלל שהוא רוצה לחלל את היום טוב. הוא לא בגלל זה, הוא פשוט לא יודע. הפוך, אתם רואים, זה שיהודי לא עובד ביום טוב ונוסע, זה נוסע לאיזשהו חוף או לאיזה בית מלון, זה סימן שהוא מצד הקדושה. למה? כי אותו הוא לא רוצה לעבוד. הוא רוצה לקיים, לשמור את היום טוב. רק מה, הוא לא יודע איך שומרים את היום טוב. הוא חשב ששומרים את היום טוב ביוון, או ברומא, או באיזה מלון. הוא פשוט לא יודע, הוא לא אשם. הוא חשב, זה הלכות יום טוב. הוא חשב שבשולחן ערוך, בהלכות יום כתוב, שצריך לנסוע ליוון ביום טוב, ולהיות שם על החוף. אבל הוא לא שהוא רוצה לחלל את היום טוב. אז הבנו אומר דבר נפלא, שהצדיק בראש השנה אוסף את כל הנשמות. כל הנשמות הוא אוסף ומקבץ אותם, בראש השנה הזה יכול להיות שנשמה הייתה בכלל באיזשהו מסיבה, או באיזה חוף, או באיזה מלון, אבל רבנו כבר תפס אותו. הוא לא יודע את זה. רבנו כבר שלח אליו את האור שלו, בשנה הבאה בעזרת השם הוא כבר יהיה באומן. לכן זה כל שנה יש יותר ויותר אנשים באומן. אז זה נקרא סוד הקפצנים. זה הסוד הקפצנים שמקפצים את כל הנשמות, את כל הניצוצות, ועל ידי שאנחנו הולכים בדרך התפילה, בדרך ההתבודדות, בהתחברות וההתקשרות עם הצדיקים, אז אנחנו גם יש לנו עבודה בזה. גם אנחנו בעצמנו, כל אחד קפצן קטן. יש קפצנים גדולים ויש קפצנים קטנים. אנחנו קפצנים קטנים. אנחנו אוספים את הניצוצות ששייכות אלינו, למשפחה שלנו, לחברים שלנו, לכל מה שאנחנו מכירים. אז אחרי שהיו הרבה שנים, היו קפצנים הרבה שנים, אז הגיעו לזמן החתונה. זמן החתונה זה העיקר, זה נקרא הגדלות. הגדלות של האדם זה גדלות הדעת, שהאדם זוכה לחתונה הקדושה. החתונה הקדושה זה שהבן והבת מתחברים להיות אחד. עד זמן החתונה יש בן, יש בת, יש איש ויש אישה, וכל העניין של החתונה זה לייחד איש ואישה להיות אחד. לייחד אותם להיות באחדות אחת. מה הכוונה, מה הרמז העמוק והפנימי בזה? בעזרת השם, שבוע הבא קצת נאריך בזה, רק נגיד את זה בקצרה, שהעניין של הבן והבת, אמרנו בהתחלה, שהבן והבת זה כוחות רוחניים, זה מציאות, מידות רוחניות שנמצאות בתוכנו. הבת זה הרצונות, הכיסופים וההשתוקקות שיש לאדם. הבן זה השכל שמקושר עם התורה. מה זה נקרא איחוד בן ובת? מה זה? זה סוד החתונה הקדושה, זה סוד הגאולה, שהבן והבת מתייחדים להיות אחד, שהבן, שזה האור של התורה והשכל של התורה ושל הצדיקים האמיתיים, מאיר בבת לחשוף רק לתורה ולקדושה. הבת מצד עצמה היא כוספת, והבת לא יודעת למה לחשוף. זה הכיסופים שיש בתוכנו. בתוך כל אחד מאיתנו יש בן ובת. כל אדם יש לו כיסופים, רצונות, זה מצד הלב, האור של הלב, ההשתוקקות של הלב. אדם רוצה דברים, בעולם הזה אדם רוצה דברים. אבל מצד זה, מצד ההשתוקקות של הלב, האדם לא יודע למה להשתוקק, הוא לא יודע למה לחשוף. יש כוח אחר באדם שנקרא בן, שזה השכל שמתחבר עם התורה ועם הצדיקים, שמלמד, זה הכל נעשה בתוכנו, שמלמד אותנו למה לחשוף. שאנחנו זוכים לחשוף לקדושה, לתורה, זה נקרא שהבן מאיר בבת. כשהבן לא מאיר בבת, אז הבת הולכת לכל מיני מקומות, הרצונות הולכים לכל מיני מקומות. הרצונות שלנו מתחילים לטייל בעולם. אז הבת רוצה עכשיו, היא רוצה איזה מסיבה בהודו, היא רוצה איזה פסטיבל בארגנטינה, היא רוצה כל מיני דברים בכל העולם. כי הבת מצד עצמה לא יודעת למה לחשוף, היא לא יודעת למה להשתוקק. הבן צריך ללמד את הבת למה להשתוקק. התורה והצדיקים, שזה הבן, הם מלמדים את הבת שבתוכנו למה להשתוקק. כל חתונה זה התיקון הזה בעולמות. זה נקרא איחוד קודשא בריך הוא ושכינתא, שזה האיחוד העליון. שיבוא משיח צדקנו, אז תהיה החתונה בכל העולמות, האיחוד של הבן והבת יהיה בכל העולמות, הצילות, בריאה, יצירה, עשייה, וכל העולם יחשוף רק לקדוש ברוך הוא, כי אז יהיה איחוד שלם בין הבן והבת. עכשיו העבודה של כל אחד מאיתנו, זה שהשכל של התורה ושל הצדיקים, ילמד את הרצונות ואת הכיסופים שלנו, בתוכנו, למה להשתוקק. אז זה עכשיו מדרגת החתונה, זה המדרגה השלמה, שהבן והבת נהיים אחד. מה זה הבן והבת נים אחד? שהבת כוספת רק לקדוש ברוך הוא. ממה היא כוספת רק לקדוש ברוך הוא? מזה שהבן מלמד אותה. אז לכן יש איחוד, התייחדות בין הבן והבת, שזה נקרא החתונה הקדושה. וזה כתוב בספרים הקדושים שכל חתונה, כל חתונה בעם ישראל זה בשביל לתקן את זה.
לכל חתונה, כל איש ואישה, זה תמיד, תמיד, בכל אדם יש בן ובת. באיש יש בן ובת, ובאישה יש בן ובת, רק שבטבע העולם, לאיש, מצד טבע העולם, לאיש יש יותר כוח הבן, ולאישה יש יותר כוח הבת. לכן, כל עניין של הקמה של הבית היהודי זה, שהבן יאיר בבת, ויהיה ביניהם את הייחוד. הייחוד הוא שכל הבית יהפוך להיות בית מקדש. מה זה בית מקדש? הכל זה יהיה כיסופים ורצונות להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה נקרא חתונה אמיתית. זה החתונה האמיתית, וזה יבוא משיח צדקנו, ותהיה חופה גדולה מאוד בירושלים, ותתפרס על כל ארץ ישראל. הכל זה יהיה, הייחוד הזה, של לגלות שכל הנשמה, שהנשמה שלנו רוצה רק את הקדוש ברוך הוא. תורה, מצוות, מעשים טובים, בית המקדש, משיח, צדיקים אמיתיים, בעזרת השם במהרה בימינו. רק אנחנו רוצים עוד 5 דקות, אני רוצה להגיד משהו. בסדר, זה בסוף. פורים קטן, כן? בעזרת השם, כן. אנחנו רוצים, חשוב לנו עכשיו להגיד כמה מילים, ואני אומר את המילים, יכול להיות שגם אני אגרום צער, אז אני כבר משתדל להפחית את הצער, וגם מבקש מחילה על זה שאני צריך לצער, אבל אני חושב שזה חשוב להגיד, השיעור הזה אנחנו הקדשנו אותו לעילוי נשמת חבר מאוד מאוד טוב שלנו, שהיום בבוקר נפטר. ואני רוצה להגיד כמה מילים לעילוי נשמתו. והיום בבוקר, אתמול בערב היה אצלו שיעור בליקוטי מוהר"ן בבית, ואחרי השיעור עושה שיחת חברים, נגיד את השיחה האחרונה שהוא אמר, זה שדיבר איתו סיפר לי היום בהלוויה, קודם כל הדיבורים יהיו לעילוי נשמת פנחס בן משה. אז אתמול בערב, זה שהידיד שלנו בא וסיפר לי שאתמול בערב הוא בא ואמר לפנחס, אמר לו פנחס, אני מתוסכל. אז פנחס שאל אותו, למה אתה מתוסכל? אמר לו, תראה, כל ספר שאני מתחיל, אני לומד שליש ספר, חצי ספר, אני לא מצליח לגמור אותו. אני עוזב אותו באמצע, אני מתוסכל מזה. אז פנחס אמר לו, אבל רבנו לימד אותנו, קודם כל תשמח ממה שלמדת חצי ספר. קודם כל, תסתכל על זה, למדת חצי ספר, קודם כל תשמח. אחר כך רבנו אמר, מעט זה גם כן טוב. אז גם אם זה רק 10 דפים, אז למדת 10 דפים בספר, ברוך השם. ובזה נפרדו. וזה בעצם הייתה, אולי בבית הוא דיבר, אבל זו הייתה השיחה האחרונה שלו. בהתחזקות, אתמול בערב היה לו שיעור בליקוטי מוהר"ן אצלו בבית, ובבוקר הוא קם, ב6:30, הוא אמר שהוא מרגיש קצת לא טוב, ב5 דקות, החזיר נשמתו לבורא, ואנחנו בטוחים, ממה שאנחנו מכירים אותו, אנחנו בטוחים שהוא כבר בהיכל של רבנו. אנחנו רוצים קצת לספר, אנחנו הרבה שנים היינו איתו בקשר מאוד מאוד חזק, ובשנים האחרונות כמעט כל הנסיעות לשיעורים וזהו נסע איתי, וכתוב בתהילים כתוב, אשרי אדם לא מצא השם בו אבון ואין ברוחו רמייה. יש כזה דבר שנקרא ואין ברוחו רמייה. מה זה אין ברוחו רמייה? מה הכוונה? שאדם יש לו תמימות ופשיטות, הוא לא ערמומי, הוא לא אומר דברים וחושב על דברים אחרים, אלא הוא רוצה דבר אחד, יש לו ישרות. וזה פנחס היה ישרות מופלאה מאוד, כל השנים שאנחנו מכירים אותו, הוא רק רצה דבר אחד, איך מתקרבים לקדוש ברוך הוא, איך מתקרבים לצדיקים, איך מתחזקים בתורה, בתפילה, זה היה כל המציאות שלו. הוא היה כזה תמים, ספק מאוד גדול אם הוא בכלל היה יודע משהו על זה, על ממשל, זאת אומרת אני אומר ככה, אם הייתי שואל אותו שאלה על ממשלת ישראל, מן הסתם הוא היה יודע שיש ממשלה בישראל, אבל יותר מזה שיש ממשלה בישראל הוא לא אמור לדעת שום דבר, הוא לא יודע מי ראש הממשלה, אולי הוא שמע במקרה, לא יודע כלום, שום דבר, לא מעניין אותו שום דבר, מעניין אותו איך מתחזקים בהתבודדות, איך מתחזקים בתפילה, נסע איתנו לכל התפילות במערת המכפלה, תמיד היה מתפלל בכזה התלהבות, בכזה התעוררות הלב. זה נקרא אין ברוחו רמייה. אין, הוא יודע מה הוא רוצה בישרות כזאת, בפשטות כזאת. ואמרנו היום, בשעת ההלוויה אמרנו שהתורה מתארת את הנחש, אז מה היא מציינת? את מידת הנחש? והנחש היה ערום מכל חיית השדה. ערמומיות,
המומיות, זה שאדם הוא מתוחכם, הוא חושב ככה, יש לו מהלכים, זה מידת הנחש, זה מידת הנחש. העמידה של הקדושה זה, זה מה שרבנו אומר בסיפור המסיעות, החכם והתם, שהתמימות זה הבחינה של הקדושה. שאדם אמיתי והוא לא רוצה שום דבר, הוא יודע, יכול להיות שיש לי יצרה, יש לי בלבולים, זה דרך העולם, זה המציאות שלנו. אבל מה, מצד הרצונות, מצד הדיבורים, מצד ההשתדלות, מצד ההשתוקקות, אנחנו רק רוצים את הקדוש ברוך הוא. זה נקרא ואין ברוחו רמייה. אשרי האדם לא מצא השם בו אבון ואין ברוחו רמייה. אז אנחנו אומרים את הדברים האלה לעילוי נשמתו, שיהיה מליץ יושר עבורנו ועבור כל עם ישראל, עבור משפחה שלו, ואיזה כבוד, ראינו שם מה זה, איזה כבוד, איך הוא כיבד את אשתו ואת הילדים שלו, כזה, איך אמר אחד הילדים שלו היום? אמר, כמו שראו אותו בחוץ, ככה הוא גם היה בבית. זה לא היו שני אנשים. כמה שהיה בתמימות, בפשיטות, והיה דין נפש, אומר, ככה גם היה בבית. הוא אומר, סיפר הבן, שבכל אופן, האבא כועס על הילדים, אין מציאות. הוא אמר, עד שהוא היה כועס עלינו, עד שזכינו שהוא יוחס עלינו, אומר, אחרי זה, שבועות, הוא היה מתקשר אליי, ככה בן סיפר, והוא מבקש ממני, סליחה שכעסתי עליך. אמרו לו, אבא, אני כבר שכחתי. אבא לא שכח. אבא לא שכח את הדבר הזה. אז זה היה התם, התם. ורק אני רוצה להגיד, שאיך הוא זכה לכל זה? שהוא התקרב לרבנו. רואים, אני רוצה להגיד משהו, אדם מתקרב לרבנו, רבנו מדביק אותו במחלת, לא במחלה, בבריאות התמימות. הוא עושה אותנו כאלה, אדם יהודי שהולך בדרך של רבנו, לא שמים לב את זה. לא שמים לב איך מה שרבנו עושה לנו, הופך אותנו לכאלה, כזה תמימות. לא בהכרח שבעולם העשייה אנחנו נהיה הכי מוצלחים. אבל תשימו לב, אתם יודעים מה זה אדם שמקורב לרבנו? מה מאפיין אדם שמקורב לרבנו? כל הזמן הוא מסתובב עם צער. על מה הצער שלו? שהוא לא מספיק טוב. הוא לא מספיק עשה בשביל הקדוש ברוך הוא. אני לא יודע אם יצאתי ידי חובה בהתבודדות היום. זה אדם, כמה פעמים ראיתי ידידים שלי, שאני יודע, אנשים רציניים, הולכים כל כך מודאגים, הייתי אומר, אני הייתי בא בדאגה, מה קרה לך? אמרה, אני לא יודע, בעשר דקות האחרונות של ההתבודדות, אני לא בטוח אם קיבלתי לשם שמיים. אמרתי לו, אתה יודע שאיראן מייבת לשלוח עלינו טילים, אתה מודאג בעשר דקות האחרונות של ההתבודדות שלך? הוא אומר, מה זה שייך עכשיו איראן? איראן זה סתם דמיון. מה המציאות? המציאות זה ההתבודדות. זה עושה את כל המציאות. אנשי הצדיק, הגמרא אומרת, משיח בא בסך הדעת. הבנו מכניס כזה לב לאדם, שאנחנו כבר לא שמים לב, ברסלב, רבנו לא אמר סתם, שברסלב זה לא מהעולם הזה. ברסלב כל היום רק, אולי לא כיוונתי מספיק לשם שמיים באיזה מצווה, ואדם מוטרד, הוא מוטרד מזה. הבנו ממלא ומאיר בלב כאלה רצונות וכאלה כיסופים לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא שמים לב שרבנו בכלל מוציא אותנו מענייני העולם, ממציאות העולם. ברסלב זה לא סתם חושבים שהם משוגעים. אם העולם נורמליים, אז זה נכון, אנחנו משוגעים, כי זה לא אותו צד. זה לא אותו צד, שבן אדם בדור הזה, שיש את כל התאוות, ויש את כל הכסף, את כל הכבוד, וכל הניסיונות, וכל הפיתויים, בן אדם הולך, ומה חשוב לו? מה חשוב לו? חשוב לו שהוא לא מספיק עבד היום על מידת הכעס. הוא אומר, אני בעיניים שלי היום הקפדתי. הוא לא הרג את השני, הוא לא הרביץ השני. הוא גם לא דיבר דיבורים, הוא רק בעיניים, הוא כבר מוטרד מזה. זה נקרא אנשי הצדיק. אנשי הצדיק שכל הלב, כל הרצון הפנימי זה רק איך אנחנו משתפרים, איך אנחנו מתקנים, איך אנחנו מתקרבים לקדוש ברוך הוא, איך אנחנו כוספים יותר לקדוש ברוך הוא. הדרך הזאת, זה נקרא דרך התמימות והפשיטות. אשרי מי שזוכה, בפרט בדור שלנו, ללכת בדרך כזאת. שיודע שאיראן זה דמיון, החיזבאללה זה דמיון, נתניהו עד שהוא יחזור בתשובה, גם הוא דמיון, זה כולם, זה הכל הבלים. אבל באמת, מה שעושה את הכל, מה שפועל על הכל, זה אשרי תמימי דרך. מה זה תמימי דרך? לא מוצלחי דרך, תמימי דרך. אלה שהולכים בתמימות ופשיטות, שבאמת הפנימיות של הלב שלהם זה רק איך זוכים יותר להתקרב לקדוש ברוך הוא. ומי שהכיר את פנחס, יודע שזה היה תמים דרך. תמים דרך כל השנים, 35 שנה, הוא חוזר בתשובה, היה קיבוצניק שמאלני מהאדומים האלה, אני לא יודע איך קוראים להם, אלה שלא יודע, רוצים אחדות העמים, רוצים כל מיני דמיונות, אבל שוב, משם הוא בא, שם הוא נולד, וזכה להפוך את כל זה
לכזה לב לקדוש ברוך הוא, כאלה רצונות, כאלה כיסופים. יהיה רצון שיהיו הדברים לעילוי נשמתו. עוד דבר אחד, כן, רק אנחנו רוצים להודיע, בעזרת השם, ביום חמישי, י"ג אדר א', זה יצא עוד חודש, עוד קצת, קצת יותר מחודש, עוד חודש בשבוע, אז אנחנו עושים נסיעה לאומן, אנחנו מאוד ממליצים, כל הנסיעות הקודמות שהיו באמצע השנה, אז היו נסיעות נפלאות, בעזרת השם, יהיה איתנו גם הרב גיא צבי, ואני רוצה רק להגיד דבר אחד, שכל פעם שזכינו לנסוע באמצע השנה, עד היום אני זוכר את השבתות. איזה, היינו יושבים שעות בניגוני שבת, זה שמה, איך אמר לי יהודי, שמה הרגשנו שהשבת זה מעין עולם הבא. אוקיי, אז יש פה את כל הזה, יש פה את כל הפרטים על התפסים עצמם, מי שרוצה להצטרף, אנחנו רוצים לנסוע לבקש מרבנו, שרבנו יתבר בנו, שיהיה איתנו בעולם הזה, בעולם הבא, ובוודאי שזה יתקיים.